סוכה דף מ"ז מתחילים בעזרת השם, דף מ"ו עמוד ב', ארבע שורות מלמטה, במילים אמר רב יהודה. מתי רבנים מתעניינים במזג אוויר? בספר שאלות ותשובות מנחת אלעזר, חלק ד', סימן למד הוא מספר ושמעתי מגאון מפורסם וצדיק אחד זיכרונו לברכה הגאון רבי גבריאל צינר שיבדל לחיים טובים בעל מחבר סדרת הספרים נטעי גבריאל מארצות הברית אומר שהוא שמע מעקבות קדושת מרן האדמו מצאנז בעל השפע חיים זכר צדיק לברכה שהמעשה הזה היה עם זקנו הדגול אחד מ... גדולי הדור שבאותה התקופה, כבוד קדושת מרן בא לדברי חיים מצאנז, זכר הצדיק לברכה, שהמעשה היה איתו, שהיה מנהגו, כך מספר המנחת אלעזר, כי בליל שמיני עצרת, ליל שמיני עצרת, במקום שהוא חוץ לארץ ישראל, זה מה שנקרא אצלנו שמחת תורה, רק שבחוץ לארץ יש יומיים חג, מספק. כמו כל הימים טובים שיש להם יומיים. אז היום הראשון נקרא שמיני עצרת, והיום השני נקרא שמחת תורה. ליל שמיני עצרת היה הרב שואל תמיד בבית המדרש אחרי התפילה, מה המזג אוויר בחוץ? אם בחוץ העת צלול וחם, האם המזג אוויר טוב? והשיבו לו אנשי שלומנו, כי האוויר קר. קר בחוץ. אמר אם כך בואו וניכנס. הלך לבית המדרש עם חסידיו לאכול. למה הוא היה צריך לשאול מה מזג אוויר בחוץ? ולמה אחרי שאמרו לו שקר, הוא היה הולך לאכול סעודה עם החסידים? מה המעשה פה? נקדים את דברי הגמרא. אמר רב יהודה בריידר רב שמואל בר שילת, הוא בא למאמר, רב יהודה בנו של רב שמואל בר שילת רב יהודה ברי דה רב שמואל בר שילת צריך לזכור שהוא בעל המאמר הוא אומר משמי דרב בשמו של רב בחוץ לארץ אחרי חג הסוכות מתי שאצלנו זה שמיני עצרת ושמחת תורה להם יש שני חגים יש את היום השמיני ואחר כך יש את היום התשיעי שניהם חגים. אלא שביום השמיני, שמיני עצרת, יש ספק, אולי זה היום השביעי עדיין של חג הסוכות. מה עושים? האם לשבת בסוכה, לא לשבת בסוכה? כשמתפללים או מברכים, אומרים את יום חג הסוכות הזה ביעלה ויבוא, או שאומרים את יום שמיני עצרת? אז הגמרא מביאה את דעתו של רב. שהיום הזה נחשב שביעי לסוכה, תכף נראה שתי לשונות, האם הכוונה על ישיבה בסוכה או לברכה לישיבה בסוכה ושמיני לברכה, לעניין הברכה רש"י מביא את יום השמיני חג העצרת הזה, מברכים כמו שמיני עצרת ולא כמו חג הסוכות, לא אומרים את יום חג הסוכות הזה ביעלה ויבוא זה דעתו של רב. ורבי יוחנן אמר, שמיני לזה ולזה. גם לעניין סוכה, האם לשבת בסוכה, או לברך על הישיבה בסוכה. אנחנו לא נחשיב את זה כחג הסוכות, אלא זה יהיה כמו היום השמיני. וגם לעניין הברכה, מה שמזכירים ביעלה ויבוא, לא נזכיר יום חג הסוכות הזה, אלא איך שרש"י, הלשון שלו, איך שהנוסח שלו, את יום השמיני חג העצרת הזה. עכשיו הגמרא מביאה שני לשונות על איזה מקרה יש את הוויכוח בין רב לבין רבי יוחנן. לפי הלשון הראשון, מיטב כולי עלמא לא פליגי דעת התבינן. ודאי, לשבת בסוכה ביום שמיני עצרת בחוץ לארץ, אין ויכוח בין רב לבין רבי יוחנן, אלא כולם יודעים שיושבים בסוכה. ומה אם ליטול ארבעת המינים? כותב כאן תוספות. בלולב לא רצו לתקן כלל שהתלנו, הלולב מספק, אולי היום זה חג הסוכות, היום, אולי זה יום השביעי של חג הסוכות, לפי שהוא יום טוב, שמיני עצרת זה יום טוב. והלולב הוא מוקצה לטלטול. אם עכשיו זה לא חג הסוכות, אלא זה יום טוב, שמיני עצרת הזה, הלולב הוא מוקצה. הוא מין קרא למלתי שנוהג בו מנהג חול. זה ניכר שביום טוב הוא נוהג מנהג חול, שהוא לוקח ארבעת המינים. על הצד, שהיום זה לא סוכות אלא שמיני עצרת, הרי זה ספק אם זה סוכות או שמיני עצרת. אם זה שמיני עצרת והוא לוקח ארבעת מינים, הוא מחלל את יום טוב. זה ניכר שהוא מחלל את יום טוב. לכן לולב לא תיקנו לקחת. אבל סוכה זה כן. פעמים שסוכתו ערבה עליו. לפעמים אדם טוב לו לא לשבת בסוכה גם באמצע השנה. לכן אוכל בה אפילו ביום טוב, כי זה לא זלזול בחג. מה הבעיה? מאוד נחמד לשבת בסוכה. יש כאלה שמקשטים מאוד יפה את הקישוטים של הסוכה, מאוד נחמד לשבת פה. אם כבר בנינו סוכה, למה לא נשב פה גם ביום טוב? אז זה לא זלזול ביום טוב, ככה תוספות מבאר. נוסיף שככה גם כן מביא הראש ותוספות הראש, את ההסבר הזה של תוספות. אז אם כן לעניין לשבת בסוכה, לפי הלשון הראשון, גם רב וגם רבי יוחנן מודים שבשמיני עצרת יושבים בסוכה. במה הוויכוח ביניהם? כי פליגי לברוכי. האם מברכים לשב בסוכה או לא מברכים? לפי דעתו של רב, למאן דאמר שהיום השמיני, ספק שביעי, נחשב שביעי לעניין סוכה, אז לא רק שיושבים בסוכה, אלא ברוך אינם הם מברכינן, מברכים לשב בסוכה. כי מדי רבנן יש מצווה לשבת בסוכה ביום שמיני עצרת בחוץ לארץ שהוא ספק שביעי. לעומת זאת, לפי דעתו של רבי יוחנן, למאן דאמר שמיני לא רק לעניין ברכה של את יום, איך שרש"י, הנוסח שלו, יום השמיני חג העצרת הזה, אלא גם ולזה, גם לעניין, לעניין הסוכה, לעניין הישיבה בסוכה, אז לפי דעתו של רבי יוחנן, ברוך ברוכי לא מברכינן. לא מברכים לשב בסוכה כשיושבים בשמיני עצרת בסוכה כי הוא נחשב שמיני לעניין סוכה ולא מברכים עליו. אמר רב יוסף לפי מי נכריע את ההלכה? נקות דרבי יוחנן בידך שלא מברכים בשמיני לשב בסוכה כי כך נהגו גדולי ישראל דרב הונה בר ביזנה וכל גדולי הדור היה שנה אחת, איקלעו בסוכה, הזדמנו פעם ראשונה לשבת בסוכה. בשמיני שהוא ספק שביעי בחוץ לארץ, הם לא בירכו, מיטב אבו יתווה, הם ישבו בסוכה. ברוכי לא ברוכי, לברך לאישי בסוכה הם לא בירכו. רואים כמו דעתו של רבי יוחנן, שלשבת בסוכה יושבים, אבל לברך לא מברכים. שואלת הגמרא, זה שגדולי הדור לא בירכו בשמיני עצרת, שזה ספק אולי זה עדיין שביעי של חג הסוכות בחוץ לארץ, זה שהם לא בירכו לשב בסוכה, יש לך שתי אפשרויות להסביר את המנהג שלהם. אפשרות אחת, כמו שבאמת ביער רב יוסף, שהם נהגו בשמיני ספק שביעי בחוץ לארץ, רק לשבת ולא לברך, כמו רב, אבל אתה יכול גם לומר, כמו רבי יוחנן, אבל אתה יכול גם לומר, שיש סיבה אחרת, כי הרי למדנו לעיל בשיעור הקודם שיש ויכוח בין חכמי ישראל האם מספיק לברך להישב בסוכה בתחילת שבעת הימים של חג הסוכות רק ביום הראשון ואז כל שבעת הימים יושבים בסוכה בלי לברך או שצריך לברך כל יום ויום אז אולי ודילמה סבירה לאו כמאן דאמר כיוון שברך יום טוב ראשון שוב אינו מברך בשאר ימי החג ולכן הם לא בירכו בשמיני ספק שביעי. עונה הגמרא, גמירי, רב יוסף קיבל מרבותיו, דמי עפר הם באו ממרעי צאן. הם לא היו בשבעת ימי חג הסוכות בסוכה. לא יכול להיות שהם בירכו ביום הראשון, הם לא בירכו ביום השני, ולא בכל אחד מימי משבעת ימי חג הסוכות להישב בסוכה. פעם ראשונה שהם ישבו בסוכה באותה השנה, היה ביום שמיני עצרת שהוא ספק אולי ביום השביעי של חג הסוכות בחוץ לארץ כי הם היו במרעה והם ראו צאן, כל גדולי ישראל הלכו לראות את הכבשים, את העיזים, את השברים הלכו לראות את הצאן ולא היה להם סוכת רועים, לא היה להם שום דרך לשבת בסוכה והם פטורים מן הסוכה כמו שלמדנו לעיל בתחילת המסכת ולכן הם, לא, לא יכול להיות שהם בירכו לשבת בסוכה בתחילת החג ובזה שהם לא בירכו ביום שמיני שהוא ספק אולי ביום שביעי של חג הסוכות זה אומר שלא צריך לברך ביום הזה. באמת זה מאוד תמוה לומר שכל גדולי ישראל היו במרעה צאן כל חג הסוכות והם לא הלכו במסירות נפש להקים לעצמם סוכה. לא היה מישהו אחר שילך לראות את הצאן. מה קורה כאן? אז בספר הפסגה הוא מביא בשם המהרשל, שהוא היה נכדו של רשי הקדוש, שהמהרשל ראה ברשי השאן, ששם הוא מבאר שבאותה השנה גזרו המלכות גזרה על עם ישראל שלא יקימו ולא יבנו סוכות ולא ישבו בסוכה ולכן גדולי ישראל לא יכלו לשבת בסוכה באותה השנה כל שבעת הימים ביום שמיני עצרת אז בטלה הגזרה ואז הם יכלו לשבת בסוכה יש בספר הליכות שלמה מרבי שלמה זלמן אוירבך מביא שהוא שמע מ... אם אני זוכר טוב רבי חיים ברלין שהוא בייר שמעפר זה מלשון איפרה אורמיז שהייתה אימו של מלך פרס גמירי דמעפר קאתי הם חזרו מאימו, מאיפרה אורמיז ממנו הם חזרו, ממנה הם חזרו הם, הם הלכו אליה לשתדלנות להתחנן אליה הייתה איזושהי גזרה על עם ישראל להתחנן אליה שתבטל את הגזרה ולכן הם לא ישבו בסוכה בשבעת ימי חג הסוכות בכל אופן חכמינו זכרונם לברכה כיסו את, ה, את הסיבה הזאת על ידי שהם אמרו מעפר קאתו הם הגיעו, ממק... הם היו במקום מרעה בכל שבעת ימי חג הסוכות ופעם ראשונה שהם ישבו בסוכה היה בשמיני עצרת שהוא ספק בחוץ לארץ, אולי זה שביעי של חג הסוכות הם ישבו בסוכה אבל הם לא ברחו לשב בסוכה אז רואים כמו דעתו של רבי יוחנן שיושבים בסוכה אבל לא מברכים זה לפי לשון ראשון שהוויכוח הוא האם מברכים לשב בסוכה או לא מברכים לשב בסוכה אבל שבת בסוכה גם רבי יוחנן מודה שצריך לשבת בשמיני עצרת בחוץ לארץ. איקא דאמרי, לפי הלשון השני, ברוחי כולי עלמא לא פליגי דלא מברכין. לשב בסוכה לברך כול המודים שלא מברכים, אפילו לא רב, אפילו רב מודה שלא מברכים. וכל הוויכוח הוא כי פליגי למיטב. האם בכלל צריך לשבת בסוכה ביום שמיני עצרת, שהוא ספק אולי הוא היום השביעי. לפי דעתו של רב, למאן דאמר שהיום השביעי הוא שבעה שביעי לסוכה, מיטב יתבינן. אז ביום שמיני עצרת שהוא ספק שביעי, יושבים בסוכה, בלי לברך. ולעומת זאת, למאן דה אמר שהוא נחשב שמיני לא רק לעניין ברכה של את יום השמיני, איך שרש"י נוקט, חג העצרת הזה, אלא גם לעניין סוכה, שזה נחשב יום שמיני עצרת ולא חג הסוכות, אז לא ישבו. מיטב נמי לא יטבינה. ולפי הלשון הזה, אמר רב יוסף, נקות דרבי יוחנן בידך. תפסוק להלכה, כמו דבריו של רבי יוחנן, שלא יושבים בכלל בסוכה בשמיני עצרת, שבחוץ לארץ ספק אולי היום השביעי של חג הסוכות. ומה הראיה? דמרי דשמעת מאני. מי זה שהביא את האמרה בשם רב? תחילת השיעור שלפנינו. תחילת, הגמר, תחילת השיעור הרי התחלנו בדף מ"ו עמוד ב', ארבע שורות מלמטה. אמר רב יהודה בריידר רב שמואל ברשילת משמי דרב הוא הרי אומר ששמיני ספק שביעי לעניין סוכה הוא נחשב כמו יום שביעי ומה הוא בעצמו עשה? דמרי דשמאטה מאני מי הוא בעל השמועה? רב יהודה בריידר רב שמואל ברשילת? הוא עצמו לא ישב בסוכה ביום שמיני עצרת בחוץ לארץ בשמיני ספק שביעי לבר מסוכה יתיב. רואים שהלכה כמו רבי יוחנן ומה ההלכה למעשה? אירכתא, מיטב יתבינן, כן יושבים בסוכה, כנראה כמו הלשון הראשון, שלפי דעתו של רבי יוחנן כן יושבים בסוכה. ברוכי לא מברכינן, לברך ליישב בסוכה לא מברכים. יש כלל בדרך כלל הלכה כמו רבי יוחנן, כשהוא בוויכוח עם רב. אז כאן נפסוק כמו רבי יוחנן. כמו רבי יוחנן, כמו הלשון הראשון. אז אם כן להלכה למעשה, אם אדם גר בחוץ לארץ, מגיע יום שמיני עצרת, שהוא ספק אולי היום השביעי של חג הסוכות, צריך לשבת בסוכה ולא לברך לשב בסוכה. לא מברכים. מה באמת המנהג בחוץ לארץ? אז בחוץ לארץ יש הרבה מנהגים. יש כאלה שנוהגים כמו מנהג הגאון מווילנה, הגר"א במעשה רב כותב שצריך להחמיר, וחייבים לשבת בסוכה וכולי וכולי. זה תקנה מדרבנן ואסור לזלזל בה. ככה נפסק פה להלכה. אבל יש כאלה קהילות שם שמקלים בעניין הזה. ומצד אחד יש כאלה שחלק מענייני סוכה הם נוהגים, חלק הם לא. יש כאלה לא ישנים בסוכה ביום השמיני, ויש כאלה שכל החג לא ישנים כי מאוד קר, אז הם עושים איזשהו היכר אחר, הם לא אוכלים את כל הסעודה בסוכה. יש נוהגים לא לאכול בכלל בסוכה, יש נוהגים אפילו לא לעשות קידוש בסוכה בשמיני עצרת. איפה המקור לכל המנהגים האלה של אלה שנוהגים לא לשבת בסוכה? ביום שמיני עצרת, הרי כאן נפסק להלכה מיטב יתווינן שחייבים לש, לשבת בסוכה. אז כבר הזכרנו את התוספות שמובא פה בראש העמוד, שכדבריו כותב גם כן הראש בסוף הפרק הרביעי, בסימן ה', hey! שלמה תקנו רק לשבת בסוכה? למה לא תקנו ליטול ארבעת המינים? כי ליטול ארבעת המינים בשמיני עצרת על הצד, שזה לא סוכות, אלא שמיני הצרת, זה שמיני עצרת, זה זלזול בחג. אבל לעומת זאת, לשבת בסוכה זה לא זלזול בחג, למה? כותב כאן תוספות, פעמים שסוכתו ערבה עליו, והוא אוכל בה אפילו ביום טוב. אוכל בה אפילו ביום טוב, למה? כי הסוכה מאוד, מאוד, מאוד נעים לו לשבת שם. בספר קורבן נתנאל, יש את זה בגמרות שמודפס בסוף הגמרא מפרשים, אז על, אחד המפרש על הראש בסוף הגמרא זה הקורבן נתנאל. הוא כותב שם, על דבריו של הראש בסימן ה' hey, שהזכרנו שהוא מביא את הדברים של תוספות, בסעיף קטן ז', הוא, כות... הוא כותב את הלשון הבאה. אמנם, אם באותו יום לא נעים לשבת בסוכה ביום שמיני עצרת, שבחוץ לארץ לספק אולי זה היום השביעי של חג הסוכות, לא נעים לשבת שם, זה זמן יום קר, מזג אוויר קר, או רוחות, או שום שינוי אוויר, אין מן הראוי לאכול בסוכה ביום שמיני ספק שביעי, למה? כי זה זלזול ביום טוב. למה אתה יושב בסוכה עכשיו? ככה יש מבארים, יש אומרים שזה נראה כמו שהוא עובר על בל תוסיף. הוא לא באמת עובר על בל תוסיף, כי כדי לעבור על בל, תוס, בל תוסיף נפסק להלכה שאדם צריך לשבת בסוכה לשם מצוות סוכה. כי הרי אנחנו מדברים כרגע על זמן שהוא כבר לא מצוות סוכה. על הצד שעכשיו זה לא חג הסוכות, אלא זה שמיני עצרת, נפסק להלכה שכדי שאדם יעבור על בל תוסיף, כשזה אחרי החג, הוא צריך לכוון לשם מצוות סוכה, וכאן הרי האדם לא מכוון לשם מצוות סוכה, הוא מכוון שאם עכשיו זה שמיני עצרת, הוא יושב בסוכה לא לשם סוכה, אז הוא לא עובר על בלטוסי, אבל זה נראה כמו בלטוסי. ולכן אין ראוי לש... לאכול בסוכה ביום שמיני ספק שביעי, אם המזג אוויר הוא לא נוח. אם אדם ניכר שהוא יושב בסוכה רק לשם מצווה, לא ראוי לשבת בסוכה בשמיני עצרת. לפי זה כותב הערוך השולחן, בסימן תרס"ח, סעיף A, וזה הלשון שלו. ודאי במדינות החמים, כמו בבבל, ובמדינות המערביות והדרומיות, על זה הגמרא אומרת, הלכתא המיטב יתבינן, יושבים בסוכה. דבסוכות האוויר ממוזג, יש מזג אוויר טוב. ודאי דחייבים לאכול ולישן בשמיני עצרת כמו בכל החג. זה לא ניכר זלזול בחג. אבל במדינות הצפוניות, כמו המדינות שלנו, דלפי הרוב הזמן קר, אז צריך לעשות איזשהו היכר להראות שהוא לא יושב בסוכה לשם מצוות סוכה כדי שזה לא יהיה זלזול בחג שמיני עצרת או כדי שזה לא יהיה נראה כמו איסור שהוא מוסיף על המצוות כאילו הוא יושב בחג הסוכות במקום שבעה ימים, שמונה ימים. ואם כן מכאן מגיע המנהג של אלה שמשלבים, עושים איזשהו היכר מסוים ביום שמיני עצרת. ככה גם כן יש כאלה נוהגים מחוץ לארץ. ויש כאלה בחוץ לארץ כמו... בהרבה מנהגי חסידים שנוהגים לא לשבת בכלל בסעודה, בח... בסוכה, אלא את כל הסעודה הם עושים בבית או בבית המדרש. זה כותב בספר שפע חיים על ירח האיתנים, חלק א' עמוד רמ"ט. הוא כותב שהמקור הוא באמת העניין הזה, שמכיוון שהמזג אוויר הוא קר בדרך כלל, ביום שמיני עצרת, ואם בן אדם יושב בסוכה יהיה ניכר שהוא יושב לשם סוכה, אז זה זלזול בחג שמיני עצרת, או שזה נראה כ... מוסיף על המצוות ולכן הם נהגו, יש הרבה שנוהגים, לא לשבת בכלל בסוכה ביום שמיני עצרת. עכשיו אנחנו עוברים לנושא מרתק בפני עצמו, נושא אחר. האם מברכים ברכת שהחיינו בשמיני עצרת? בירכנו ברכת שהחיינו ביום טוב ראשון של חג הסוכות. אחר כך יש ימי חול המועד, לא מברכים פעם נוספת שהחיינו. האם בשמיני עצרת לברך, לברך, לברך שהחיינו? ההלכה היא שמברכים. אבל מה שיותר מעניין, שיש חג אחד, חג אחד בכל מעגל השנה, שלא מברכים בו שהחיינו, ברכת שהחיינו וקיימנו, בזמן של קידוש. איזה חג זה? יש חג אחד שלא מברכים שהחיינו. חג שביעי של פסח. כי הוא ממש המשך של חג הפסח. אבל שמיני עצרת הוא נחשב חג בפני עצמו. אמר רבי יוחנן, אומרים זמן, זמן הכוונה ברכת שהחיינו, אגב מי שרוצה סימן לזכור איזה דף מדברים לעניין ברכת שהחיינו במסכת סוכה, אז דף מזין זה ראשי תיבות מברכים זמן. אומרים זמן בשמיני של חג, הוא נחשב חג בפני עצמו, רגל בפני עצמו זה לא המשך של חג הסוכות אבל בשביעי של פסח לא ואין אומרים זמן בשביעי של פסח וככה ההלכה באמת ואמר רבי לוי בר חמא ואי תימה יש כאלה אומרים שאת האמרה הזאת אמר רבי חמא בר חנינא יש לי טעם ראשון מה הסיבה שנאמר ששמיני עצרת הוא חג בפני עצמו והוא לא קשור ל... שבעת ימי חג הסוכות. תדע שהרי לפי חכמים שמיני עצרת הוא חלוק מחג הסוכות בשלושה דברים. הוא שונה מחג הסוכות, הוא מובדל מחג הסוכות. איזה שלושה דברים? הדבר הראשון במצוות סוכה. שבעת ימי חג הסוכות יושבים בסוכה, בשמיני עצרת לא יושבים בסוכה. דבר שני ולולב. שבעת ימי חג הסוכות נוטלים ארבעת המינים, בשמיני הצדד לא נוטלים ארבעת המינים. ודבר שלישי שנוהג בבית המקדש, וניסוך המים, שבעת ימי חג הסוכות היו מנסחים לפי דעת חכמים מים, בזמן שהיו מקריבים בבוקר את קורבן התמיד, היו מנסחים מים על גבי המזבח. זה היה נוהג בשבעת ימי חג הסוכות, ביום השמיני לפי דעת חכמים זה לא היה נוהג ניסוך המים. ולפי דעתו של רבי יהודה דאמר בלוג היה מנסך כל שמונה. לפי דעתו כן היו מנסחים גם ביום שמיני עצרת ניסוך המים והוא חולק על חכמים בעוד דבר. כי לפי דעת חכמים היו מנסחים שלושה לוגים כל יום, לא לוג אחד. שלושה לוגים של מים. רבי יהודה אומר שהיו מנסחים רק לוג אחד, אבל, וזה דבר אחד שהוא חולק על חכמים. דבר שני שהוא חולק על חכמים, שלפי דעתו גם היו מנסחים ביום השמיני עצרת לא רק בשבעת ימי חג הסוכות. שלפי דעת חכמים היו מנסחים רק בשבעת ימי חג הסוכות. אז אם ככה, לפי רבי יהודה, יום שמיני עצרת הוא המשך של חג הסוכות לעניין ניסוך המים, בכל זאת, גם לפי דעתו, הרי שמיני עצרת חלוק ומובדל מחג הסוכות בשני דברים, במצוות סוכה ומצוות ארבעת המינים. אז לכן, צריך לברך שהחיינו. שואלת הגמרא, אם החג הוא מובדל מהחג שלפניו, אז מברכים שהחיינו, אז יהי אחי, שביעי של פסח נמי, גם בשביעי של פסח תברך שהחיינו. כי הרי הוא גם כן מובדל מתחילת חג הפסח. הרי חלוק באכילת מצה. אמנם אוכלים מצה בשביעי של פסח, אבל לא חייבים. אם אדם לא רוצה לאכול, הוא לא חייב לאכול. לעומת זאת בליל יום טוב ראשון של חג הפסח התורה אומרת בערב תאכלו מצות יש מצווה מהתורה לאכול כזית מצה בליל הסדר בליל יום טוב ראשון של פסח אז אם כן שביעי של פסח הוא חלוק מליל יום טוב ראשון של חג הפסח אז אם כן אולי תברך כן שהחיינו דאמר מר לילה הראשונה של פסח אכילת מצה היא חובה מכאן ואילך בשאר ימי חג הפסח היא רק רשות אז מתרצת הגמרא שתי תירוצים תירוץ ראשון אך יאשת, אשתא? וכי זה דומה שביעי של פסח לשמיני עצרת של חג הסוכות? הטאם, לעניין שביעי של פסח, היום השביעי חלוק מלילה, מהלילה הראשון הוא חלוק. אבל מהיום הראשון אינו חלוק, אין הבדל בין שביעי של פסח לבין היום הראשון של חג הפסח. הלילה הראשון של חג הפסח יש חובה לאכול מצה. אבל ביום הראשון של חג הפסח בבוקר אין חובה לאכול מצה. אז אם כן היום הראשון של חג הפסח והיום האחרון של שביעי של פסח בשניהם אין חיוב לאכול מצה אז אם כן הם לא חלוקים זה מזה הדינים שלהם שווים לכן לא צריך לברך שהחיינו בשביעי של פסח כי זה לא חג בפני עצמו לעומת זאת האח השמיני של חג הסוכות אפילו מיום הראשון של סוכות נמי חלוק כי ביום השמיני של חג הסוכות יש מצווה לשבת בסוכה ביום הראשון של חג הסוכות יש מצווה לשבת בסוכה וליטול ארבעת המינים. לעומת זאת ביום השמיני, שמיני עצרת, לא יושבים בסוכה ולא נוטלים ארבעת המינים. זה הבדל אחד שיש בין שמיני עצרת לשביעי של פסח. עוד הבדל, רבי נאמר, זה שמיני עצרת חלוק מיום אחד שלפניו. כל שבעת ימי חג הסוכות יושבים בסוכה ונוטלים ארבעת המינים. מגיע יום השמיני עצרת, כבר לא יושבים בסוכה ולא נוטלים ארבעת המינים. פתאום יום אחד אחר כך יש הבדל מהיום שהיה לפניו. לעומת זאת, וזה שביעי של פסח, הוא חלוק משלפני פניו. ההבדל בין שביעי של פסח זה לא משישי של פסח, אלא יש הבדל בין שביעי של פסח לבין היום הראשון של חג הפסח. אז אין, הוא לא מובדל משישה ימים של פסח, הוא מובדל מהלילה הראשון. זה, זה מרחק גדול בין הלילה הראשון לבין שביעי של פסח. לכן אין סיבה שנאמר שהוא חלוק משישה ימים של פסח, ולכן לא מברכים שהחיינו בשביעי של פסח. אם כן, יש לנו שני הסברים למה בשביעי של פסח לא מברכים שהחיינו כי אין הבדל בינו לבין היום שלפניו אבל שמיני עצרת של חג הסוכות מברכים שהחיינו כמו שראינו את ההסבר הראשון מכיוון שיש הבדל בין היום השביעי של חג הסוכות ליום שמיני עצרת או בשני דברים במצוות סוכה וארבעת המינים או בדבר שלישי של ניסוך המים שיש הבדל בין השבעה ימים של חג הסוכות לבין היום השמיני. הסבר שני, למה השמיני עצרת הוא נפרד משבעת ימי חג הסוכות? רב פאפה אמר, כי הרי בשבעת ימי חג הסוכות מקריבים שבעים פרים על גבי המזבח, כמו שמפורט במס... במסכת שלנו דף נ"ה. ביום הראשון היו מקריבים שלושה עשר פרים, ביום השני שנים עשר. ביום השלישי, 11, ביום הרביעי, 10, ביום החמישי, 9, ביום השישי, 8, ביום השביעי, 7. אז אם כן, ביום שמיני עצרת, אם זה המשך, היה צריך להקריב שישה פרים. וכמה פרים מקריבים? החקתיב פר! בשמיני עצרת מקריבים רק פר 1. אז אתה רואה שהוא חלוק משבעת ימי חג הסוכות? ולעומת זאת, האטם בקורבנות חג הסוכות כתיב פרים שהם מקריבים משלושה עשר עד שבעה פרים, לכן הוא בנפרד. דבר שלישי, ששמיני עצרת הוא נפרד משבעת ימי חג הסוכות, רב נחמן בר יצחק אמר, האכה כתיב ביום, האטם כתיב הוא ביום. יש כלל שכשכתוב ביום מתחיל דבר חדש, וביום זה המשך, וווה המשך. זה וזה, הכוונה שיש צירוף של שניהם יחד, אבל כשזה זה, זה, בלי ו, זה אומר שזה כל אחד בנפרד. עכשיו, תחילת חג הסוכות כתוב ביום הראשון, אחר כך ביום השני וביום השני, ביום השלישי וביום השלישי, וככה תמיד כתוב ו, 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 עד וביום השביעי. כשמגיע היום השמיני, לא כתוב וביום השמיני, איזה קורבנות מקריבים ביום השמיני, לא. ביום השמיני. מתחיל דבר חדש. התורה מחלקת בין שמיני עצרת לבין שבעת ימי חג הסוכות. דעה רביעית במה חלוק שמיני עצרת מישיבת ימי חג הסוכות? רב אשי אמר הכה בשמיני עצרת כתיב במספרם כמשפט. משפט אחד, שמיני עצרת. לעומת זאת, באטה בח... המקורבנות של חג הסוכות ביום השביעי, אחרי כל הקורבנות כתוב, כתיב במספרם כמשפטם. דהיינו, יש כזה מין... הכללה שכוללים את כל הקורבנות של שבעת ימי חג הסוכות כמשפטם לשון רבים. אחר כך כשמגיע ש... יום שמיני עצרת כתוב כמשפט לשון יחיד, שהוא בנפרד, הקורבנות שלו הם בנפרד. אז אם כן, יש לנו ארבע דעות למה שמיני עצרת הוא בנפרד משבעת ימי חג הסוכות. דעה ראשונה, כי הוא חלוק בשלושה דברים, ארבעת מינים, ישיבה בסוכה וניסוך המים. הדעה השנייה, כי מקריבים בפר אחד. וזה לא בסדר יורד, 13, 12, כמו כל הימים, ואז היה אמור להיות שבעה פרים. לא, מגיע לשמיני עצרת, פתאום רק פר אחד מקריבים. דעה שלישית, כי לא כתוב וביום, לצרף אותו לשאר הימים, אלא כתוב ביום, זה כאילו בנפרד. סיבה רביעית, כי כתוב כמשפט, לשון יחיד, שהמשפט של יום שמיני עצרת הוא נפרד משבעת ימי חג הסוכות, שביום השביעי שם. התורה כוללת כמשפטם לשון רבים, ואז מתחיל שמיני עצרת כמשפט לשון יחיד. בכל אופן, רבי יוחנן אמר הלכה, שביום שמיני עצרת מברכים שהחיינו, לימה מסייע עלי, בוא נוכיח לו, נוכיח לדבריו מברייתא. בחג הסוכות היו מקריבים פרים, אלים וכבשים. פרים, אמרנו תלוי איזה יום, ביום הראשון שלושה עשר, ביום השני שנים עשר, וכן על זה הדרך. כל יומים מקריבים שני אלים וארבעה עשר כבשים. לפי דעת חכמים, הפרים, האלים והכבשים מעכבים זה את זה. אם חסר לך קורבן אחד, אתה לא יכול להקריב בכלל, אפילו, אף אחד מהקורבנות. ורבי יהודה אומר, האלים והכבשים באמת מעכבים זה את זה, אבל הפרים אין מעכבים זה את זה. למה? שערים מתמעטים והולכים. למה ביום הראשון מקריבים שלושה עשר פרים, אחר כך רק שניים עשר, אחר כך אחת עשר, אחר כך עשרה וכולי? כנראה שהתורה לא כל כך הקפידה שיהיה את הסכום המדויק של הפרים. אמרו לו, אז חכמים טענו לרבי יהודה, אם כשהתורה ממעטת ביום אחר, אחר פחות מהמספר של הקורבנות, זה אומר שהיא לא הקפידה, והלא כולם מתמעטים והולכים בשמיני, אם ככה הרי גם האלים והכבשים ביום השמיני עצרת מביאים פחות מבשאר שבעת ימי חג הסוכות, כי הרי בשבעת ימי חג הסוכות מביאים שני אלים כל יום ו-14 כבשים, ובשמיני עצרת רק איל אחד ושבעה כבשים. ורבי יהודה אמר להם, אל תוכיח לי משמיני עצרת, כי הרי הוא רגל בפני עצמו הוא, הוא חג אחר, הוא לא קשור לשבעת ימי חג הסוכות. שבעת ימי חג הסוכות כל יום מביאים שני אלים ושבעה כבשים, זאת אומרת שהתורה הקפידה על הסכום הזה, ורק פרים מתמעטים והולכים כל יום פער אחד פחות. ובמה שמיני העצרת הוא רגל בפני עצמו? שכשם ששבעת ימי החג טעונים קורבן מוסף מיוחד לחג הסוכות ושיר מיוחד לחג הסוכות כמו שמובא בדף נ"ה בדיוק איזה שיר היו אומרים בכל יום וכל השירים היו, מרומז, היו מרומזים עניין שצריך לתת צדקה ומתנות לעניים היה בכל אחד מימי חג הסוכות שיר בפני עצמו וברכה בפני עצמה שהם מברכים והגמרא תבהר תכף איזה ברכה מדובר ומצוות לינה כמו שבישיבת ימי חג הסוכות היה מצווה לישון בירושלים אחרי שמביאים קורבן עולת ראייה שצריך להביא קורבן עולה כשבאים להיראות בבית מקדש או קורבן חגיגה שמביאים בכל אחד מהחגים של שלושת הרגלים, פסח, שבועות וסוכות. אחרי שהם מביאים את הקורבן הזה, היו חייבים לישון על זה לילה, בירושלים. אז ככה זה בשבעת ימי חג הסוכות. אף שמיני עצרת טעון קורבן מיוחד בפני עצמו, ושיר על הקורבן בפני עצמו. רש"י אומר שלא התפרש לו איזה שיר היו אומרים ביום שמיני עצרת. תוספות אומרים שאולי הכוונה למזמור למנצח על השמינית שבמסכת הסופרים כתוב שהיו אומרים את זה בבית הכנסת את המזמור הזה וברכה בפני עצמה וכן לינה כשמביאים קורבן חגיגה אם מביאים אותו ביום השמיני שמיני עצרת אז חייבים לישון באותו לילה בירושלים ומכיוון שיום שמיני עצרת הוא חג בפני עצמו אז יש אצלו המניין של הקורבנות שונים זה לא אומר שהתורה לא הקפידה על סכום הקורבנות. באמת התורה כן הקפידה על סכום הקורבנות, רק ששמיני עצרת הוא יום בפני עצמו. ו, אבל לעומת זאת, בכל חג הסוכות מביאים את אותו סכום של אלים, שני אלים, את אותו סכום של כבשים, 14 כבשים. בפרים, אתה רואה שהם מתמעטים והולכים, לכן, אתה רואה שהתורה לא הקפידה, ככה דעתו. בכל אופן, איזה ברכה אתה רואה שכל חג הסוכות יש את אותה הברכה, ובשמיני עצרת הוא חלוק מחג הסוכות בעניין הברכה. מה אליו? זמן. שמה? שמברכים בחג הסוכות שהחיינו וגם בשמיני עצרת מברכים שהחיינו בנפרד אז אתה רואה ששמיני עצרת בנפרד זה הכוונה ברכה בפני עצמה דוחה הגמרא לא ראיה, לא יכול להיות שברכה הכוונה ברכת המזון ותפילה שמזכירים את שמיני עצרת ולא חג הסוכות ביעלה ויבוא והתחייה הזאת הגמרא עוד מחזקת אותה שזה לא ראיה מפה אמנם להלכה אנחנו פוסקים באמת שאומרים שהחיינו בשמיני עצרת, אבל זה לא, הברית הזאת זה לא ראייה. כי מה שכתוב כאן ברכה, דווקא יש יותר סברה לומר שזה לא הכוונה לשהחיינו, אלא הכוונה היא שביעלה ויבוא מזכירים את שמיני עצרת ולא מזכירים את חג הסוכות. דאי סלקדתך זמן, אם אתה רוצה לומר שהברכה ששמיני עצרת מיוחדת בה, זה הכוונה לשהחיינו, אז מה אתה אומר? בכל חג הסוכות יש ברכה אחת, ובשמיני עצרת יש ברכה אחרת. וכי זמן כל שבעה מאיכא, וכי בכל שבעת ימי חג הסוכות מברכים שהחיינו? רק ביום הראשון מברכים שהחיינו. אומרת הגמרא, זה לא דוחה את הראייה, זה לא מוכיח שהברכה לא הכוונה לשהחיינו. יכול להיות שהברכה כן הכוונה לשהחיינו. ומה שכתוב שבחג הסוכות מברכים שהחיינו, ובשמיני עצרת מברכים שהחיינו בפני עצמו. הלא קשא דהי לו לא בריך עידנה, מברך למחר, או ליומה אחרינה. אם אדם לא בירך שהחיינו ביום ראשון של חג הסוכות, אז הוא הפסיד? לא. הוא יכול לברך ביום השני, או ביום אחר. אז אם כן, כל שבעת ימי חג הסוכות יש שהחיינו אחד, ובשמיני עצרת יש שהחיינו אחר. אז יכול להיות שברכה, הכוונה לברכת שהחיינו, שבזה שמיני עצרת חלוק משבעת ימי חג הסוכות. שואלת הגמרא, איך ייתכן שאפשר לברך בכל שבעת ימי חג הסוכות שהחיינו? הרי מכל מקום, כוס באינן, הרי ברכת שהחיינו מברכים על הכוס? כל המועד, הרי אין קידוש. ולכן היין לא מצוי לפניו. אז אנחנו יכול לברך שהחיינו בכל שבעת הימים, לימה מסייע לרב נחמן, דאמר רב נחמן זמן, לא, ברכת שהחיינו לא צריך דווקא כוס, אלא אמרו אפילו בשוק דיאמרת בעינן כוס, כי אם תאמר שכן צריך כוס, הרי כל כוס כל יום המעיקה וכי מצויים כוסות יין, כל שבעת ימי חג הסוכות, אומרת הגמרא לא. יכול להיות באמת שאפשר לברך ברכת שהחיינו כל שבעת ימי חג הסוכות. ומה שכתוב שההבדל בין שמיני עצרת לבין שבעת ימי חג הסוכות בברכה הכוונה לברכת שהחיינו אז אתה שואל הרי אין כוס כל שבעת ימי חג הסוכות רק ביום הראשון יש? דילמא די כללי כוס יכול להיות שמה שכתוב שמברכים שהחיינו בכל שבעת ימי חג הסוכות אם האדם לא בירך ביום הראשון הוא יכול לברך ביום השני או ביום השלישי או ביום הרביעי הכוונה שהוא מזדמן לו כוס ויכול להיות באמת שהברכה הכוונה לברכת שהחיינו, ויכול להיות שבאמת ברכת שהחיינו טעונה כוס, אין כאן ראיה לא לכאן ולא לכאן. בכל אופן, אחד מהדברים שיום שמיני עצרת הוא נחשב חג נפרד מימי חג הסוכות, זה שכמו בחג הסוכות אם האדם מביא קורבן, הוא צריך לישון באותו לילה שהוא הביא את הקורבן בירושלים, לינה, ככה גם בשמיני עצרת, אם האדם הביא את הקורבן חגיגה בשמיני עצרת, הוא יצטרך לישון אותו לילה, במוצאי שמיני עצרת, הוא יצטרך לישון בירושלים. שואלת הגמרא, וכי סבר רבי יהודה שמיני טעון לינה? אפילו שזה רק חג אחד, וזה לא חג של שבעה ימים. והתניא ברייתא, דבריו של רבי יהודה. הוא אומר, מניין אנחנו למדים? לפסח שני. מה זה פסח שני? צריך להקריב קורבן פסח בי"ד בניסן. אחד שהיה טמא טמא מת, או שהיה רחוק מירושלים, והוא לא הקריב קורבן פסח במועדו, מקריב בי"ר בפסח שני. כשהוא מקריב קורבן בפסח שני, שאינו טעון לינה בירושלים, אחרי שהוא הקריב את הקורבן, הוא לא חייב לישון באותו לילה בירושלים. מנין? שנאמר, ופנית בבוקר והלכת לאוהליך, אתה חוזר הביתה בבוקר, אבל אתה לא יכול לחזור הביתה באותו יום, אתה חייב להישאר באותו לילה, ורק בבוקר למחרת אתה חוזר הביתה לאוהליך. על איזה חג זה נאמר? בסמוך כתיב, בכתיב ששת ימים תאכל מצות. התורה מסמיכה ששת ימים תאכל מצות, מצות למצוות לינה שצריך לישון בירושלים באותו יום שהקריבו קורבן שם. דורשים עת שטעון שישה, טעון לינה, פסח ראשון שיש אחר כך עוד שישת ימי חג הפסח, סך הכל שבעה ימים. אז אם בן אדם מביא קורבן, הוא צריך באותו לילה לישון שם בבית המקדש, טעון לינה. אבל פסח שני, עת שאינו טעון שישה ימים של אכילת מצה, שאוכלים מצה רק ביום, רק ביחד עם הקורבן פסח, אז אם כן, והוא גם יכול לאכול את הקורבן פסח עצמו גם עם חמץ, אם כן, אינו האון לינה, כי הוא לא דומה למה שתורה אומרת, ששת ימים תאכל מצור. מה זה בא למעט? אז באופן פשוט התורה באה למעט פסח שני, וככה באמת המסקנה. שדווקא פסח ראשון טעון לינה בירושלים באותו יום שהקריב את הקורבן, אבל פסח שני לא. אבל הגמרא רוצה לומר שזה בא למעט עוד חגים שדומים לפסח שני. למיעוטי מאי לאו למיעוטי נמי שמיני של חג, שהוא יום טוב אחד, כמו שפסח שני הוא יום טוב אחד. דוחה הגמרא לא. זה בא למיעוטי רק פסח שני דקוותי שהוא כמו פסח ראשון. אבל שאר החגים, שגם ככה אין בהם שישה ימים, אז אצלהם כן יש מצווה לישון באותו לילה אחרי שהוא הביא את הקורבן. החינם מסתבר, באמת מסתבר שרבי יהודה כשהוא אומר שרק בפסח ראשון חייבים לישון אחרי שהביאו את הקורבן חייבים לישון בירושלים ולא בפסח שני הוא בא למעט רק פסח שני ולא חג אחר שהוא של יום אחד. דתנן הביקורים שמביאים אדם שיש לו גינה, פרדס, שגדלים שם שבעת המינים, אז הוא מביא את הפרי הראשון בצוות ביקורים לכהן בירושלים. ביחד עם זה הוא מביא גם קורבן שלמים, טעונים קורבן. וכן, הביקורים טעונים שיר, היו שרים הלוויים ארומים לך השם כדיליתני, כשהיו מביאים את הביקורים. וכשהיו מביאים את הביקורים, הם היו טעונים תנופה, כשהיו מרימים את הביקורים. הבעלים, הכהנים, כמו שתכף נראה. וכן, כשאדם מביא ביקורים, ובאותו יום, באותו לילה, שלאחר מכן צריך לישון בירושלים, זה טעון לינה. ביקורים טעונים לינה? הרי זה לא חג של שבעה ימים. הבאתי ביקורים, אני רוצה לחזור הביתה. זה הרי דומה לפסח שני. אולי נאמר שהוא גם כן לא יהיה טעון לינה. בכל זאת כאמר, טעון לינה או כן טעון לינה. רואים שרבי יהודה כשהוא ממעט רק פסח ראשון טעון לינה ולא פסח שני, זה רק פסח שני. אבל שכשר החגים כן טעון לינה. מי אמר שהברייתא הזאת היא כמו דעתו של רבי יהודה? מי אמר שרבי יהודה הוא זה שסובר את הברייתא הזאת ששם כתוב שביקורים טעונים תנופה לטניא רבי יהודה אומר על הביקורים כתוב וינחתו לפני השם אלוקיך מה זה וינחתו? זו תנופה כך אומר רבי יהודה? להניף, להרים אתה אומר וינחתו? זו תנופה? ברצינות? וינחתו זה הנחה, לא? או אינו אלא הנחה ממש. תניח את הביקורים על המזבח והכהנים ייקחו את זה משם. <laughs> לא. כשהוא אומר בתחילת הפרשה והניחו, כתוב ולקח הכהן אתן מידיך והניחו לפני מזבח השם אלוקיך. אז כבר כתוב והניחו, הרי הנחה אמור. אני, אה מה אני מקיים, מה שכתוב אחר כך והנחתו לפני השם אלוקיך, זאת תנופה. כך דעתו של רבי יהודה. זה שרבי יהודה סובר שביקורים טעונים תנופה, סימן שהברייתא שנאמרה שביקורים טעונים תנופה זה דעתו של רבי יהודה ובאותה הברייתא כתוב גם שביקורים טעונים לינה, רואים מפה שביקורים למרות שזה יום אחד שמביאים את הביקורים בכל זאת צריכים להישאר לישון אותו לילה בירושלים אז אם כן גם שמיני עצרת טעון לינה בירושלים למרות שהוא רק חג אחד מה שכתוב שרק פסח ראשון טעון לינה אז רק בלמעט שפסח שני לא שואלת הגמרא, מי אמר שברייתא שכתוב שביקורים טעונים תנופה זה דעתו של רבי יהודה ודילמה רבי אליעזר בן יעקב היא שגם לפי דעתו ביקורים טעונים תנופה ויכול להיות שרק הוא זה שסובר שצריך גם לישון באותו לילה בירושלים ואולי רבי יהודה סובר שלא צריך חג שהוא רק יום אחד, לא צריך לישון אולי בירושלים הגמרא באמת דוחה את זה איפה מצאנו שכך סובר רבי אליעזר בן יעקב? שביקורים טעונים תנופה, דתניה ברייתא. פסוק אומר, ולקח הכהן אתנה, את הסל עם הביקורים מידיך. לימד על הביקורים שטעונים תנופה, דברי רבי אליעזר בן יעקב. איפה הוא מוצא פה תנופה? מה איתה מדי רבי אליעזר בן יעקב? אולי ולקח הכהן, הכוונה שהוא ייקח, כמו שכל אחד מבין, בצורה פשוטה. הוא לומד גזירה שווה. עטיה יד יד משלמים. איפה כתוב יד? כתיב הכה, פה לעניין ביקורים, ולקח הכהן אתנה. מאיפה? מידיך, אז כתוב לשון יד, וכתיב התם בקורבן שלמים, המקריב את זבח השלמים, בהמשך הפסוק כתוב שם, ידיו, כתוב לשון יד, ידיו תביאנה את אישי השם וגומר להניף אותם, להניף אותו תנופה לפני השם. אז אם כן, כתוב יד, עכשיו לעניין שלמים כתוב, ידיו תביאנה את אישי השם להניף אותו תנופה לפני השם, ידיו של מי? המקריב את זבח השלמים שכתוב בהתחלה הוא ידיו תביאנה הוא זה שמניף את התנופה אז אם כן רואים שהבעלים הם אלה שמניפים את השלמים עכשיו מי עושה תנופה לביקורים? כתוב ולקח הכהן הטנא מידיך ואמרנו שידיך הכוונה תנופה מי זה שעושה את התנופה? הכהן אז מה כאן בביקורים כהן אף להלן כהן גם בשלמים ומה לאלן בשלמים? מי מניף את השלמים? הבעלים. אף כאן בעלים. אז אם כן, מביקורים אנחנו למדים שהכהן מניף, ומשלמים אנחנו למדים שהבעלים מניפים. הכיצד? איך מקיימים את שניהם? הרי יש גזירה שווה בין ביקורים לבין שלמים, אז צריך שזה יהיה שניהם. אז שניהם מניפים יחד. כהן מניח ידו, תחת יד הבעלים הוא מניף. מבאר רש"י. הבעלים אוחזים בשפה של הסל, בשפת הטנא, והכהן מניח ידיו תחת שוליו של הטנא, וככה שניהם מחזיקים את הסל, את הטנא, ומניפים ביחד. טוב, אם כן, אנחנו למדים שיש מצוות לינה גם ביום שמיני עצרת, ובכל אופן למדנו שלפי אה, דעתו של רבי יוחנן, מברכים ברכת שהחיינו בשמיני עצרת. נשאלת השאלה, מה הלכה למעשה? הם פוסקים כמו רבי יוחנן או לא? מה היה ועלה? רב נחמן אמר, כן, אומרים שהחיינו, אומרים זמן בשמיני של חג. ורב ששת אמר, אין אומרים זמן בשמיני של חג, לא אומרים שהחיינו. ומה ההלכה שאומרים שהחיינו? והילכתא אומרים זמן בשמיני של חג. תענקבה תדע רב נחמן, באמת יש ברייתא כמו רב נחמן שאומרים שהחיינו. בשמיני עצרת. שמיני עצרת הוא רגל בפני עצמו לעניין שישה דברים שהראשי תיבות שלהם זה פזר קשב. פי זה פיס, פיס בפני עצמו. עושים הגרלה מי יזכה להקריב את הקורבנות של החג. הרי היו עשרים וארבע משפחות של כהנים. עשרים וארבע משמרות. כל שבוע היו מגיעים משמרה אחרת להקריב בבית המקדש ובחג הסוכות היו כל המשמרות שוות כולם מקריבים ביחד את הקורבנות של החג עכשיו, בשבעת ימי חג סוכות שהיו הרבה קורבנות, היה שבעים פרים במשך אותם שבעת ימי חג הסוכות שלוש עשרה ביום הראשון וככה כל יום אחד פחות, סך הכל שבעים אז כל משמרה ומשמרה היו מקריבים לפי הסדר. משמרה הראשונה פר אחד, המשמרה השנייה את הפר השני, המשמרה השלישית את הפר השלישי. וככה יצא שבסופו של דבר במשך כל חג הסוכות, כל המשמרות בסופו של דבר הקריבו פרים שלוש פעמים. והיו אפילו 22 משמרות שעשו שלוש פעמים. שתי משמרות עשו רק פעמיים. כשהגיע יום שמיני עצרת, מי יזכה להקריב את הקורבן, את הקורבן של שמיני עצרת? היו עושים גורל, פיס. אז אם כן, שמיני עצרת הוא טעון פיס בפני עצמו. הוא גם טעון זמן בפני עצמו. בכל שבעת ימי חג הסוכות יש שהחיינו אחד, מברכים אותו ביום הראשון, ואם לא, אז ביום אחר. ובשמיני עצרת מברכים שהחיינו בפני עצמו. דבר שלישי, הרי"ש זה רגל בפני עצמו. לעניין מה כותב רש"י שלא יושבים בסוכה, שבעת ימי חג הסוכות הם רגל שיושבים בסוכה, שמיני הצרת לא יושבים בסוכה, ככה מבאר רש"י. יש עוד הסברים לעניין מהו רגל בפני עצמו, יש רבנו תם שמבאר כשמביאים קורבן באותו יום צריך לישון לילה אחר כך, כמו שאמרנו במצאי שמיני עצרת, יצטרך לישון בירושלים, הוא יביא קורבן משמיני עצרת. רבינו חננאל אומר שאם אדם שנזכה כולנו לחיים ארוכים הוא באבלות של שלושים יום, אז כשמגיע חג זה מבטל לו את השלושים, אז גם שמיני עצרת יכול לבטל לו את השלושים יום. זה יכול גם להיות נוהג בזמן שאין בית מקדש קיים, הטעם הזה. שהוא רגל בפני עצמו. מה שמרומז באות ק', הדבר הרביעי ששמיני עצרת תוחג בפני עצמו, זה שהוא קורבן בפני עצמו. הקורבן מוסף שלו שונה מהקורבנות מוסף של שבעת ימי חג הסוכות. בימי חג הסוכות מביאים 13 פרים ביום הראשון, אחר כך 12 ביום השני וכן על זה הדרך. לעומת זאת פתאום מגיע שמיני עצרת, מביאים פר אחד, לא לפי הסדר של הרשימה. היום השביעי מביאים שבעה פרים, אז בשמיני עצרת, אם היה הולך לפי הסדר, היה צריך להביא שישה פרים. לא, פתאום מביאים פר אחד, זאת אומרת שיש לו קורבן בפני עצמו. מה שמרומז באות שין, זה הדבר החמישי ששונה שמיני עצרת משאר ימי חג הסוכות, שיש לו שירה בפני עצמו, יש לו שיר מיוחד שהלווים היו שרים על הקורבן ביום שמיני עצרת. אפילו שכל יום של חג הסוכות גם כן היה שיר בפני עצמו, אז תוספות מביא שבסוכות כל יום היו אומרים רק חצי מזמור, שמיני עצרת היו אומרים מזמור שלם למנצח על השמינית. והדבר השישי ששמיני עצרת הוא חג בפני עצמו, שיש ברכה בפני עצמו. ביעלה ויבוא לא אומרים את יום חג הסוכות הזה, אלא מברכים על שמיני עצרת בפני עצמו. רש"י מביא בשם התוספתא שמברכים את המלך, כמו שכתוב בנביא מלכים, ביום השמיני שלח את העם ויברכו את המלך. זה ברכה שהיו מברכים דווקא ביום שמיני עצרת, ועד כאן דף מ"ז.